שלום לכולם, חג שמח, אני אטש ברק, הרוב מכירים אותי, אנחנו פה עושים שידור מיוחד בשבילכם, שידור בכורה ל-AKD 1, שהוא הכלי החדש, נדבר עליו היום, כאילו באתם ונגעתם בו, נראה לכם הכל הכל, איך עובד, נשמיע לכם, ונדבר, תשאלו שאלות, נענה לכם, כי אתם לא יכולים להגיע ולגעת, אז אנחנו רוצים לתת לכם את השירות הכי טוב. אז נתחיל בככה, שאני רוצה להראות לכם, אני מדליק את הכלי עכשיו, לא עושה כלום, לא מתכנת כלום באמת, מדליק אותו ומתחיל לנגן, ותראו כמה שניות לוקח לכלי להידלק ולהיות מוכן לנגינה. הדלקתי, כבר דולק. אני כבר בנגינה. גם אני מחליף סאונדים באמצע שאני עובד עם המקצב, שימו לב, בקלות, לא עשיתי כלום, רק הדלקתי את הכלי. ממש כיף, אני מאוד נהנה לנגן על הכלי הזה. כמו שראיתם, נראה את הכלי רגע מלמעלה. פשוט מאוד, הדלקתי, נעלתי את הסאונדים שאני יכול לתכנת כאן 10, פתחתי את המקצבים שאני יכול לתכנת כאן 10, והתחלתי לנגן. כל פעם שאני גם מחליף סאונד, זה בכפתור אחד, מה שאני מתכנת, מה שאני מחליט. בעצם בכפתור אחד אתם יכולים לתכנת לכם מה שאתם רוצים גם ולהדליק. אנחנו נדבר על ההגדרות, ננגן עוד קצת, נשמיע לכם עוד קצת מהסאונדים, ואחרי זה קצת נתחיל לאט לאט ללמוד על הכלי. למה הוא מיוחד? למה הוא לא דומה לכלים האחרים שבעצם הם במחירים האלה? למה הוא כמעט מקצועי במחיר הזה? לא יודע אם כמעט מקצועי, אני בכיף עולה איתו על הבמה. והרוב מכירים אותי שאני עולה על הבמה באמת. עוד קצת ננגן ונדבר על זה. יש מקצבים, אבי ששאל אותנו אם יש חוץ ממזרחית עוד מקצבים, אז בוא נעשה דבר כזה, נראה את האורגן. אם בעצם אני מתחיל מכאן, כל הקטגוריות האלה בפנים בכלי יש בעצם 180 מקצבים סך הכל. מתוך 180 רק 32 שהם מזרחית ויש עוד חסידית שהם בערך איזה 6-7 מקצבים. יש טנגו, סתם דוגמה, ג'אז, רוק, כל הסגנונות שאתה רוצה, ולא נראה לי שתמצא משהו חסר. אני אראה את המקצבים החסידיים גם,
אני קצת אתחיל לדבר על הכלי, שתבינו ותכירו את הכלי. אני יודע שמעתם אותו הרבה באינטרנט, גם אני שמתי כמה סרטונים. אני רוצה קודם שנכיר את הכלי. עוד פעם, אני רק רוצה שנראה ונספור תוך כמה שניות כלי כזה עולה עם סאונד כזה. אני בעצם מחבא אותו, מדליק אותו, 1, 2, כבר וואלה. כבר יש כלי. אוקיי. קודם כל, כמו שראיתם, מדליקים אותו מכאן. הדלקנו את הכלי. מה יש לנו בכלי הזה מיוחד שאין בכלים אחרים בעצם במחירים האלה? אתה רוצה לקנות כלי שאתה יכול להתחיל ללמוד איתו, אתה רוצה לעשות חפלות בבית, אתה רוצה שיהיה לך כלי ספר במקרה וקרה משהו בהופעה, קומה שנייה. למה? למה בעצם זה לא צעצוע וזה כבר כלי שהוא יכול לעשות הרבה דברים שהכלים הגדולים עושים? אוקיי. בעצם פתחתי את הכלי, יש לי, אני אגיד לכם גם כמה סאונדים יש, יש 549 סאונדים בפנים. אני יכול בעצם לשמור 10 סאונדים ולהחליף אותם בכפתור אחד, שעם זה אני אתחיל לדבר איתכם. 10 סאונדים, בעצם כל הכפתורים האלה הם כרגע קטגוריות. ואם אני אתחיל ככה, אני אעבור אחד אחד מתוך ה-549, אבל אם אני אפתח את היוזר פרוגרם, ברגע שאני פותח יוזר פרוגרם, זה נהיה 10 שהם שלי. סתם לדוגמה, כינורות, קלרנט, עוד, אוקיי, אפילו לאבי ששאל אם יש לא רק מזרחי, הנה גם יש לי פה שמור את הברס של החסידי. קלרנט חסידי. זה יש לנו חבר טוב, אילן, הוא תכנת אותם. אוקיי. אז אני אראה לכם בעצם באיזה קלות אתם יכולים להכין לכם את העשירייה הזאת. סתם לדוגמה, עכשיו בראשון יש לי יייל, שזה כינורות. ואני רוצה להחליף אותו במה נחליף אותו? סתם לדוגמה, אני רוצה להחליף אותו בקנון. אוקיי, אני יורד לקנון, שיש לנו פה דגימות. קנון הם דגימות ממומין ססלר, נגן טורקי, שעובד עם שרית חדד, עם אופר לוי, עם אייל גולן, עם הגדולים ביותר. הדגימות זה שלו. סתם, זה הקנון. אוקיי, עכשיו רוצה לשמור אותו. שתי כפתורים, 1, 2. והיה לי פה קלרנט, היה פה כינורות, נהיה קנון. תוך 3 שניות בעצם שמרתי סאונד ביוזר פרוגרם. עכשיו, שמרתי כאלה 10, לא אהבתי, אני רוצה לחזור, להגיע למצב שהכלי, קניתי אותו? פשוט מאוד. כלי סגור, לוחץ על שתי כפתורים, yes ו-no, מדליק את הכלי, קיבלתי את הכינורות בחזרה, בעצם איפסתי את הכלי, וקיבלתם אותו עם הסט שאני הכנתי. אז ככה שאומרים יוזר פרוגרם, יוזר פרוגרם יכול לשמור מקצבים, טרנספוזיציה, שנעבור גם עליו, הקלידנים הישראלים, זה חשוב להם מאוד, טרנספוזיציות ורבעים. אני יודע מה אתם צריכים בדיוק, אני קלידן, אחד ממכם. אז אני הכנתי את הכלי הזה במיוחד בשבילכם. עכשיו, אם אני יכול לגבות את היוזר פרוגרם, לשמור אותם עם מקצבים וזה, וכל כפתור יכול להיות תוכנית. אבל ניתן את המצלמה על האורגן, כן. יש לי פה גם פריז. בעצם שאני מדליק את הפריז, זה רק סאונדים, ואני יכול לנגן מקצבים וסאונדים בנפרד. הקלידנים מבינים אותי כרגע טוב מאוד. סיימנו עם היוזר פרוגרם, אנחנו עוברים ליוזר סטייל. בעצם בכלי ברמה כזה, במחיר הזה, בחיים לא ראיתם שאתם יכולים לשמור לכם מקצבים משלכם בבלנס במיקסר שהוא משלכם, בווריאציה שאתם רוצים שהוא יתחיל, בטמפו שאתם רוצים שהוא יהיה. בעצם, סתם לדוגמה, עכשיו אני עובר ליוזר סטיילים שלי, יש לי בראשון מלפוף.
עכשיו אני רוצה במקום זה לשמור מלפוף שהוא יותר ערבי כזה, טורקי כזה, אוקיי? שזה זה. ואני רוצה לשמור אותו, בעצם הוא מגיע בטמפו 95, אנחנו נראה את האורגן, ואני רוצה לשמור אותו בטמפו 102, ובכיוון של המיקסר אני אסגור, רק בשביל שתבינו את ההבדל, את הבאס לאפס, ואני אשמור אותו. זהו, שמרתי אותו, 3 שניות. לקח בדיוק 3 שניות לשמור מקצב. 10 מקצבים, אני רוצה לשמור, לשנות מיקסר, לשנות טמפו, לשנות מה שאני רוצה, בשביל להיות מוכן בעצם להופעה. שמרתי אותו, הנה אני הולך אליו. שימו לב, אין בס. אני אפתח את הבס. בעצם ככה גם שמרתי אותו, רוצה לאפס אותו באותו מידה. סוגר את הכלי, לוחץ על yes ו-no, מדליק אותו, קיבל איפוס, קיבלתם את הסט של אטש ברק בחזרה. אוקיי, עכשיו נראה מה זה רבעים, שזה הדבר הכי חשוב בשבילנו הקלידנים, במזרחית במיוחד, שזה הלב של הכלי. טוב, אנחנו נפתח כינורות. בעצם כרגע אין רבע על שום קלידים. אני רוצה לשים רבע, לוחץ על כפתור אור סקייל, אוריינטל סקייל, ולוחץ בקלידים איזה קליד שאני רוצה שיהיה לו רבע, מי וסי. עכשיו יש לי רבע, רוצה לבטל, לוחץ על אור סקייל, על הדו הראשון, מבוטל. עכשיו בינתיים, טיפ קטן, היה בעיה, היה חסר לכם בכמה כלים, במיוחד גם שאני, היה לי חסר מאוד, היינו שמים, סתם לדוגמה, פותחים מקצב, שמים יד ימין, יש שטיח, אבל שעוזבים, הוא נעלם, ורוצים לעשות סולו, לא יכולים, חסר לנו. יש את זה בכלים שאתם הכי משתמשים, אני יודע. אז פשוט מאוד, הבאנו לכם את זה לכלי שעולה 1,700 שקל. כרגע. 1,759, נכון? תראו מה זה. Hold chord. בעצם שאני נותן, הוא כבר נשאר. ידעתי שחסר לכם. עכשיו אני רוצה לעשות סולו. בעצם בכפתור אחד, אתם רוצים, יהיה לכם שטיח, אתם לא רוצים, לא יהיה לכם שטיח, יהיה לכם רק שתלחצו. אז דיברנו על הדבר הכי חשוב לדעתי בעיניכם שהיה השטיח. עכשיו נעבור גם לדבר, נמשיך על הרבעים שעצרנו באמצע. רבעים אנחנו לא רק יכולים לשים איפה שאנחנו רוצים ומתי שאנחנו רוצים במקלדת, אנחנו גם יכולים לתכנת, כרגע אין רבע. אבל יש לנו פה סקייל 1, סקייל 2, סקייל 3, שאנחנו יכולים בעצם לתכנת אותם לאיזה רבעים שאנחנו רוצים. יכולים לשים את הרבע. מי וסי כרגע. עכשיו אני רוצה לשמור אותו על איזה סקייל 1, פשוט לוחץ ארוך. סייב סקייל. על ה-1, שמור. אני כבר לא צריך ללחוץ על המקלדת וללחוץ זה, אני רק אלחץ על הכפתור הזה סקייל, ויהיה לי רבעים. ראיתם, לבטל, כמו שהראינו, פשוט מאוד.
עכשיו, קצת הפסקה קטנה על ההגדרות, ונעבור על הסאונדים ששמנו, שתשמעו. יש את החלק שאומרים, זה דומה לדנטה, זה דומה לזה, זה לא דומה לכלום אחר. כל מה שעד עכשיו סיפרתי, אין בדנטה 10% מזה. אז אני ממשיך להראות לכם את הסאונדים. עוד פעם, אני כקלידן, אחד הדברים הכי חשובים לי. עוד פעם, נראה את הכלי. סגרתי, פתחתי, תוך שנייה אני כבר בסאונדים. בבקשה. יש לנו פה, ניתן לנו איזה שטיח קטן. אתם רואים? בלי אפקטים, בלי כלום. כרגע אני מראה לכם את הסאונדים, נקי, בלי אפקטים, בלי כלום. כמו שאתם אוהבים לשמוע שאתם באים לחנות ונוגעים, כאילו אתם נוגעים עכשיו. קטן באמצע שאני מראה לכם סאונדים, אתם האוקטבה נמוך לכם, גבוה לכם, כפתור אחד, חבר'ה, לא משהו קשה. אני לא אנגן אחד אחד על כל הסאונדים, אני אראה לכם סאונדים שאתם ממש ממש אוהבים, יש פה הרבה סאונדים, לא יעבור 549 סאונדים, יראה לכם ממש מה שאני כקלידן, משתמש בגדול, ורוב ממכם משתמשים. פתאום שאני מראה לכם סאונדים, אתם אומרים, סאונד הזה נחמד, אבל צריך להוסיף לו משהו. אפקטים. כמה יכול להיות בכלי קשה להוסיף אפקטים? עד כמה יכול להיות מקצועי בכלי כזה אפקטים? או לשלב כמה סאונדים ביחד? על הסאונד הזה נעשה קצת טיפול, ואפילו מראה לכם עוד משהו באמצע. טרנספוזיציה, זה הדבר הכי חשוב לכם. טרנספוזיציה. שימו לב, אני על רה. אני רוצה להפוך אותו ללה, לוחץ על טרנספוזיציה, מינוס 5. אוקיי, עכשיו נטפל בסאונד הזה, שהוא בעצם CZ, שזה הליד הכי מוכר אולי כרגע, ומשתמשים בו במזרחית לסולואים. הנה אני עושה לכם. קודם כל, אני עובר בפונקשן לאפקטים. נשים באפקטים הול 2, שיש שם קרוב ל-6 סוגי אפקטים, ואני ארים לו קצת את כמות הריברב, ואפילו אני אחליף את הול 2 הזה. יש אפקט מאוד מעניין כרגע בכלי, שהוא נותן גם ריברב וגם דילי ביחד. קצת נוריד את הכמות. בעצם כבר השתנה הצבע של הכלי, ועכשיו בואו נוסיף לו עוד איזה כלי שיקבל כוח. בעצם מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו שמים כלי על כלי, בכלי כזה, במחיר הזה. מה נשים, בואו נראה. אני יודע, אני היחיד כנראה שהיום כרגע עדיין משתמש ב-AKD כזה בנוח. עוד
אתם רואים שזה לא קשה, אתם גם תוכלו ללמוד ולעשות את כל מה שאני כרגע עושה בכיף. שימו לב. שימו לב, זה הכלי שהיה בהתחלה, כרגע הוא עם אפקט ששמנו עליו, עכשיו אני מלביש עליו עוד כלי, ותראו איזה ליד הוא הופך להיות. בעצם עכשיו אני גם, כבר יוכל לנגן איתו בכיף, כי הוא כבר ליד, יותר מקצועי ויותר יפה, והוא עם אפקטים ולהופעה. בואו ננסה לנגן איתו סתם משהו קטן כזה. אוקיי, ראיתם בעצם בשנייה אחד, לא יותר מדי השקעתי, אם אני משקיע אני יכול לעשות פה דברים הרבה יותר מטורפים שכבר יש בתוך הפרסטים. אני אגלה לכם עוד משהו, יעלה חבילות של AKD לאתר ואתם תוכלו להוריד ולשדרג את הכלי. בעצם אתם יכולים לחבר את ה-AKD למחשב ולשדרג אותו, לשים לו עוד סאונדים, עוד מקצבים, לא כלי סגור. אפשר לשדרג את הכלי בסאונדים חדשים, במקצבים חדשים. מי שמנגן רק חסידי יוכל להוריד את מה שהוא לא רוצה ולשים רק חסידי, יהיה לו פול חסידי. מי שמנגן רק מזרחי ולא צריך את החסידי, ישים רק מזרחית. מה שאתם רוצים, אתם גם יכולים לתכנת בקיובייס. מי שיודע קיובייס, יוכל לתכנת בכיף. אנחנו נמשיך על עוד כמה כלים לעבור. ואז נעבור על עוד כמה הגדרות שאני רוצה להראות לכם. עוד משהו קטן שתראו. עכשיו אני על סאונד אחד. אני בצ'יק מכניס לו עוד סאונד כאילו. שימו לב, זה פסנתר, שמתי לו אובואה, כאילו, וכפתור אחד, זה לא, קשה ללמוד את הכלי, הכלי במיוחד בשבילכם, בנוי קל מאוד, אחרי הוידאו הזה גם יהיה לכם וידאו שמראה לכם באמת איך אתם עושים הכל בכיף ובנוח, ואתם רואים, כלי קל מאוד, שום דבר לא, קשה, לאלה שמתחילים במיוחד, נראה לי הם יוכלו לעשות הרבה יותר מאלה שמתקדמים, כי קל ללמוד עליו. אוקיי, חוזרים לסאונדים. באיזה סאונד היינו? היינו ב-CZ, אם אני לא טועה. יפה. יש לנו פה כינור חשמלי. כינור גם דגום, מכינור אלקטרוני, זה ספציפי של, אם אתם מכירים, קנן, גובניליר, נגן קנר בארץ גם. כל הדגימות שלנו הם בעצם מאומנים שהם כרגע עובדים והם הנחשבים ביותר. סאז. בהגלמות אלקטרוניות. אני עובר אחד אחד ככה שתבינו, אני אעבור יותר מהר.
בשביל שיהיה לנו זמן לעוד הגדרות, עוד דברים, וגם לשאלות שלכם. יש שאלות? כן, מה השאלה? מי שאל? זה כן, כפיר. מה ההבדל בין זה לדנטה? זה השאלה, אוקיי. אני מקווה שעד עכשיו ראית את הוידאו, ואם אתה מכיר את הדנטה, אני אישית מכיר אותו טוב מאוד, כי אני אחד מאלה שתכנתו את הדנטה ואת הכלי הזה. בדנטה אתה לא יכול לשמור 10 סאונדים, אין לך את האופציה הזאת. בדנטה אתה לא יכול לשמור 10 מקצבים, אין לך את האופציה הזאת. לעבור בכפתור ממקצב למקצב, שזה הדברים הכי חשובים בכלי. היום אתה יושב בבית, אתה רוצה לנגן, אתה מנגן מלפוף, פתאום אתה רוצה לפתוח בלדי, אתה לא תתחיל לגלגל את הגלגל 10-15 מקצבים קדימה, ותמצא ואז תגיד, רגע, יש פה, אתה מתכנת מה שאתה רוצה, בטמפו שאתה רוצה, בבלנס שאתה רוצה, בסאונד שאתה רוצה, במהירות שאתה רוצה, בווריאציה שאתה רוצה שהוא יתחיל. אני לא רוצה שיתחיל ב-A, אני רוצה שיתחיל ב-B, או אני רוצה שיתחיל באינטרו. זה נראה לי גומר את כל הסיפור. כניסות ויציאות לעמית דן ששואל. כניסות ויציאות, בעצם יש לנו פה להתחבר להגברה בצורה הכי מקצועית שיש. אנחנו יוצאים סטריאו, אבל בקבל TRS. יש את הקבלים האלה בחיילית בכיף אתם יכולים למצוא, בזמן הקנייה גם. גם אם לא בחיילית, בכל הארץ יש. זה קבל מאוד מוכר. קבל שיוצא מ-PL1 TRS לשתי PL'ים וסטריאו, שזה מה שצריך היום בשביל להופיע או בשביל לעשות כיף בבית, חפלה. יש לנו חיבור לפדל סוסטן, יציאה לאוזניות, והוא יכול להיות גם מקלדת שליטה, או ב-USB הזה שאנחנו כן נוכל להעביר למחשב מידע ולהוציא, להתקין סטים חדשים, כמו שאמרתי לכם. יהיה וידאו על זה, אתם תלמדו טוב מאוד, אתם תדעו, הכל טוב מאוד. ואישית, מי שרוצה לשאול, אני בחיילית, כמו תמיד, יש לי מספר טלפון שכולם יודעים אותו כבר, יכולים לשאול אותי בכיף. לא, לא פספסתי ביציאות משהו. עוד משהו, הכלי מגיע עם סטנד תווים, יש הרבה ששואלים עוד זה, ועם שני. יש חנויות בארץ שמוכרים כלים בלי שני, הכלי מגיע עם שני ועם סטנד תווים. כן. כמה ערוצים לכלי נגינה? אני אסביר לך את זה בשפה שלנו של הקלידנים. אני לא יודע אם השאלה היא כתובה נכון, שכל השאר גם יבינו. אני יכול לשים ביד ימין שתי כלים, ביד שמאל בלאוור עוד כלי, ויש לי בעצם עוד טופים בס, עוד 8 ערוצים. במידי של המקצב, בעצם טופים, פרקשן, בס ו5 ליוויים שאני יכול לשים. עוד משהו שעכשיו עלה לי לראש, חבר ששאל אותנו מה ההבדל עם הדנטה, תמיד תמיד הקלידנים הישראלים, בדנטה שאתה שם את היד שמאל על זה של המקצב, אם לא פתוח הלאוור וזה לא אותו הסאונד הזה, אין לך פד. שים לב. בדנטה זה ככה. אז בעצם פה יש לנו מה שיש בדנטה ומה שאין בדנטה. עכשיו עוד משהו, מה ההבדל בין הדנטה לכלי הזה? בכלי הזה יש חומר לחסידי וחומר למזרחי של ישראל. מלפופים, בלדי, וחדות. מה שבארץ מנגנים, מקצב כזה אין לכם בדנטה. זה מלפוף שמשתמשים בארץ. בדנטה כן יש לנו חומרים מזרחית, שזה יותר טורקית, יוונית, ערבית, אבל הכלי הזה בשבילכם בארץ.
למזרחית של היום, ים תיכונית, אייל גולן, שרית חדד, כל השירים של עכשיו, של פה, שאתם מנגנים באירועים. עוד משהו? יש לנו פה גם 5 מקצבים נטו ליוונית, מיזי בקיקו, ו9 שמיניות, 7 שמיניות, הכל. מי הפסנתר? אני רוצה לראות אם יש עוד שאלות על הבדלים או משהו כזה, להישאר בנושא. חשוב. אני אשמיע רק תופים. אני רוצה רגע לדבר בקטנה על המחיר. אני קלידן וכלי שעושה את כל הדברים האלה, אולי קצת בקוסמטיקה יותר מושקעת, ואולי לפעמים מסך מגע או משהו כזה, עולה קרוב ל3.5 בארץ. אתם יודעים שאם אתה רוצה לשמור סאונדים, מקצבים, ואת זה לקבל שהוא כן יוכל להיות פד, ונדלק כל כך מהר והכל, כלי שעולה 1759, לדעתי זה נמוך מאוד. זה כלי שצריך לעלות לפחות 2,500-3,000 שקלים. אני כקלידן, בזמנו, אם הייתי רוצה לקנות, זה היה המחירים של כלים כאלה. אבל, עוד פעם אני אומר, שום דבר לא חסר. כל מה שאתם רוצים ואתם צריכים על הבמה יש. פלוס, אתם יכולים להשתדרג בסטים. בכלים כאלה בחיים לא היית יכול להשתדרג בסטים. היום, עמי כהן גם עובד איתנו, של החסידי, יכין לנו חבילה. אתה רוצה להכניס את החבילה כמו בן אדם של עמי כהן? אתה יכול להכניס לכלי כזה חבילה של עמי כהן. דוד ביטן יעבוד איתנו. אתה כן יכול להכניס חבילות כמו דוד ביטן לכלי כזה. אתה לא רוצה שום חבילה, יש הכל כבר מגיע בפנים, תדליק ותנגן. אם זה השוואה עם הדנטה, אני אישית, במיוחד בארץ, עם כל האפשרויות האלה, לא, זה לא השוואה. אין כרגע כלי במחיר כזה שאתה יכול להשוות איתו. מה אמרנו? נראה טופים קצת. אני לא רוצה לצאת מהמסלול, בסוף אני אגיע גם לטופים. אני רוצה להמשיך במה שהייתי מדבר עליו בעצם. הראינו איך שומרים סאונדים, איך שומרים מקצבים, רבעים. משהו, עוד משהו קטן, בדנטה, אין. אם אני רוצה להתחיל את המקצב בעצם בלחיצה, בליווי, יש, גם בדנטה יש, אבל אם אני רוצה לקבל כאלה, אין. אין כאלה. אין לנו כאלה. אז לא להשוות כלים כאלה עם דנטה במיוחד. יש עוד שאלה אני חושב? עכשיו אני אשמיע חסידי, כן. עכשיו אני משמיע קצת. אני קודם כל רוצה להתנצל, אני לא קלידן חסידי, אני קלידן מזרחית. אני אשים את המקצבים, אנסה כמה שיותר להראות. אני לא אוהב לעשות דברים שאני לא טוב בהם, אז אני במינימום שאפשר. בשביל האותל נראה את הכלי עוד פעם, שזה לא רק במזרחית בעצם. אם סגרתי והדלקתי, אני גם באותו מידה במהירות הזאת עובר לחסידית. לאורטל, קודם כל הברסים. נתחיל עם חסידי דנס. גם בחסידי, הסאונד הזה שאת שומעת אותו, שאתם שומעים אותו, ברס,
זה ברס שמגיע מפנטום, שלפני 12 שנה בעצם כבש את העולם. רולנד, זה הדגימה הזאת, שבטח שלא דגמנו ישירות מתוך הפנטום, שמענו שאנשים צריכים כזה, דגמנו, ניסינו לעשות אחד לאחד כזה. עוד פעם אני שם את המקצב בלי לנגן, שתבינו את המקצב. אמרתי, אבל אני אגיד עוד פעם, יסד של אמי, אפשר להוריד, יש את יסד של אמי, שתוכלו להוריד לשדרג את הכלי, אבל אמי ניגן על הכלי הזה עם המקצבים שכרגע יש בפנים, וידאו של חצי שעה, יותר מ-30 דקות, אפילו איזה 32 דקות, והוא פשוט אמר, זה צריך להיות בכל בית בישראל, ולא רצה לעזוב את הכלי. אתם יכולים לראות אותו ביוטיוב, או גם בפייסבוק שלנו שיתפנו את זה, 32 דקות שאמי מנגן על AKD 1, בלי הפסקה, בלי ללחוץ אפילו סטופ פעם אחד. גם חסידי וגם קצת מזרחי. גם אני ניגנתי קצת, אז אתם יכולים לראות את הסרטונים האלה גם. בכיף. מוחמד, אי אפשר להרחיב זיכרון לכלי הזה. זה לא סמפלר מה שאנחנו מדברים בשדרוג סאונדים, אלא זה להפוך את אותה סאונדים, לעשות שילובים אחרים, לבנות כינורות, קאנון, באוקטבות, באפקטים אחרים, ולהכין על הפסט. זה לא סמפלר, במחיר כזה לא יהיה סמפלר בחיים. סמפלר, כלים עם סמפלר מתחיל ב-4.5. זה המחירים. נמשיך עם חסידי. פריילך. אני לא אעבור על כל החסידי גם אחד אל אחד, אני אראה עוד כמה. בעצם החבר'ה שמנגנים חסידי, כן כדאי להם לשמוע את הסרטון של אמי, למה הוא מראה לכם גם איך אתם יכולים לעבור בין המקצבים בלי לעצור, ואין שום בעיה. בעצם עוד משהו בכלי הזה שעכשיו על הדרך שאני רואה, סתם לדוגמה, אני שמרתי כאן איזה מלפוף אחד, ואני מנגן איתו, בגלל שבכלים האלה, במחירים האלה, אנחנו מקבלים שתי וריאציות למקצב, A ו-B, כמו שאתם רואים כרגע בזה. אז לפעמים אנחנו רוצים להרגיש כמו בכלים הגדולים של ה-15,000, של ה-12,000 שקל, שיש לנו 4 ורציות. אז חשבתי על זה, ועשיתי משהו כזה ששמתי מלפופים אחד ליד השני, ובעצם שימו לב איך אני הופך בעצם, כאילו יש לי מקצב, ל-4 ורציות. בואו נראה על הכלי. אני בעצם יפיל את המקצב, בעצם במקצב הזה יש לי A ו-B, ועכשיו שימו לב, אני עובר בכפתור אחד למלפוף אחר ומקבל את ה-AB שלו גם. אז אם שמתם לב, גם שאני עובר מקצב עוד משהו, הטמפו לא משתנה. אם המקצבים עובדים, הטמפו ננעל, אם הייתי על 105, לא חשוב על איזה מקצב אני אעבור, הטמפו, אם לא לחצתי על סטופ, יהיה 105. הוא נעול, אין לכם אופציה של, הופ, אני מנגן מלפוף, ואני עובר לבלדי, והופ, הלך לי הטמפו, לא. אין דבר כזה. אני אמשיך בחסידי בלהראות קצת סאונדים, הראינו מקצבים. עוד פעם, מי שרוצה לראות חסידי,
כפתור אחד, פותחים את היוטיוב, רואים את אמי, וגם מפרגנים לו, ועושים שיתוף, וגם רושמים משהו טוב. לפעמים צריך גם לכתוב משהו טוב, שיהיה חשק לעשות עוד, באמת להביא לכם את הכי טוב שאפשר. אז בעצם כרגע על הכלי יש לנו בתוך ה-10 סאונדים האלה, כל הלמעלה הם בעצם מזרחי. ולמטה זה חסידי. براسيم كلارنيت פסנתר. יש בחור שקוראים לו אילן, הוא עשה את הפסנתר הזה, חבל הזמן. פסנתר של הכלי, מי שרצה לשמוע את הפסנתר, זה פסנתר שהוא בנוי מכמה אוקטבות. יש בכלי כל מה שצריך לחסידית, גיטרות דיסטורשן, קלרנטים, ברסים, כל מה שצריך, אני לא אעבור אחד על אחד. עוד שאלה? אני אשמיע יווני, הלל ו... הלל ועומרי, רוצים לשמוע יוונית? נשמיע יוונית, שיחה קצרה ליוונית, יש ביוונית כל מה שצריך, אם זה הבלדי של היוונית, מלפוף של היוונית, זה בקיקו, 9 שמיניות, 7 שמיניות, הנה אני מתחיל. אני לא נגן יווני על הדרך, אני רוצה להגיד שלא יהיה פדיחות. אני טורקי. כולם יודעים שאני טורקי. אוקיי, יוונית, אנחנו מתחילים עם זה בקיקו. בעצם למה הטמפו התחיל לאט? עוד פעם, כי אני בפרסטים שלי. שימו לב. אין שום בעיה כאן לצאת מהפרסטים להיכנס, אתם יכולים לעשות את זה בכיף באמת, הכלי זורם איתכם. עוד משהו קטן, זה גם חשוב לי, הראיתי את זה במזרחית, הראיתי את זה בחסידית, גם ביוונית, מי שרוצה לנגן רק יוונית, יש חבילות ליוונית, יהיה חבילות ליוונית, תוכלו להוריד להפוך, גם אני מראה את זה עוד פעם, סגרתי את הכלי, ישראל, תראה לנו את הכלי, נראה תוך כמה שניות אנחנו מגיעים ליוונית, הדלקנו את הכלי, בעצם, למרות שלא תכנתתי שום דבר יווני, אני כבר על היווני, על המקצבים, 9 שמיניות גריק, 7 שמיניות גריק, זה בקיקו. שתי ורצות, לזה בקיקו, ורצה שנייה. אוקיי, זה הזה בקיקו. עד כמה אתם מנגנים יוונית, אני לא יודע, 9 שמיניות, 7 שמיניות, אני אראה לכם גם. כי היוונית בארץ הוא לא בדיוק היוונית ביוון, כמו שהטורקית בארץ הוא לא הטורקית בטורקיה, אנחנו כולם, כל הקלידנים יודעים את זה. אוקיי. הראינו גם קצת יוונית, לא עובר אחד אחד על כל המקצבים. יש לנו שאלות עוד? אנחנו כבר... הפרס, אני גם מאוד מתרגש, אני לא אקבל כנראה אחד, אבל אחרי השידור אנחנו נעלה פוסט ונדע מי זכה, אני גם רוצה לדעת מי זכה. אולי ישראל יביא לי אחד גם, נראה. אני הייתי מופיע איתו בכיף. סתם, יש לי אחד. מתי שאתם צריכים טלפון, ואני אגיד לכם מה ואיך עושים,
ואנחנו נפרסם את המספר שלי, שזה מספר בעצם מטעם חלילית. אתם יכולים להגיע אליי בשיחת וואטסאפ, במיוחד בימים האלה שאין לנו איפה לצאת ואין לנו איפה, איך להתקשר. אנחנו תמיד יכולים לתקשר בטלפון. עשיתי אתכם את זה עם הדנטה, הייתם מתקשרים אליי גם אחד בלילה בהופעות והייתי עונה. יש שאלה? CTL? ETL, שואל איזה בסים יש. פיוז'ן, סלאפ, פינגר, כל הבסים שאתה חושב שצריך להיות, יש קרוב לאיזה 12 סוגי בסים שאתה יכול לנגן איתם. כמה הכלי שוקל, שאל חבר. סבי, שאל כמה שוקל הכלי. כלי שוקל בסביבות ה-5 קילו. זה אומר שאם אתה כרגע לוקח אותו ככה, הוא שוקל 4.5, אבל יש תיק שהוא עוד 500 גרם, והשניים וזה, 5 קילו, אתה יכול. תיק יש לנו מתאים לזה בכיף. סטנד, יש לנו מתאים לזה בכיף. קבלים יש. אני לא אומר את המשקל עם המחזיק תווים, אני לא יודע, אני יודע, אני בדקתי כמה זה שוקל ככה. בלי כלום, הוא שוקל 4.5 קילו. תיק וקבל ושני, 5 קילו. אם אני משווה את זה במשקל ל-EA7 שאנחנו גם מוכרים, זה קילו פחות. אם אני משווה את זה במשקל לדנטה, זה איזה קילו 800 פחות, כי הדנטה שקל 6-800-7 קילו. A300 של ימה, גם מזרחית, זה לא נחשב מזרחית, זה ערבית למצרים, אי אפשר לנגן עם זה כלום בארץ, זה גם שוקל בסביבות ה-7 או 6 משהו, כאילו, הוא שוקל מאוד נמוך. כי פחות כפתורים, פחות קוסמטיקה, יותר סאונד, יותר אפשרויות ליהנות. טוב, אני לא מראה את כל המקצבים אחד על אחד. יש מקצבים מרוקאים, יש מקצבים בוחרים, יש מקצבים בלקנים, יש מקצבים יוונים, טורקים, מזרחית לישראל, חסידית. כל הסגנונות יש בתוך הכלי. אין מה לדאוג, לא רק מקצבים, גם סאונדים שמתאימים בעצם לכל הסגנונות האלה. ואני יוצא מהעולם שלנו, אני נכנס לעולם של הקלידנים, ג'אז, בלוז, רוק, כל מה שצריך גם יש. יש הכל, תפרגנו, תרשמו כמה דברים יפים, תשתפו, אני רוצה שכולם יראו את הכלי. לא לבזבז יותר מדי כסף על כלים שאנחנו מקבלים את מה שאנחנו צריכים בכלי כזה ובמחיר כזה. אני לא הייתי הולך קונה עכשיו כלי שנותן את אותו דבר ביותר גבוה, במיוחד בשבילכם. במיוחד בשבילכם, קוראים לכלי חלילית. זה לא צחוק. במיוחד בשבילכם. טוב, אני לאט לאט אסגור. לפני שאני סוגר. איציק, עד עכשיו מה עשינו? נעשה חפלה קטנה לפני שנסגור בשבילך. לפני שאני סוגר, קודם כל, אם יש לכם עוד שאלות, תמשיכו לשאול, יגיע אליי, אני אענה לכם. אמרתי, יפורסם הטלפון שלי, אני אתן שירות רק למי שקונה. מי שקונה יקבל שירות באמת ממני בטלפון, ולא, אני לא עוזר לכלים אחרים, לכלים שאנחנו לא מוכרים, אני לא יכול לעזור, וזה התחום שלי ואני עוזר בזה. עוד משהו אני רוצה להגיד לפני שאנחנו סוגרים, אני אעשה חפלה בשבילך, אל תדאג. לקחתם כלי כזה. מה האחריות, מה לא האחריות, כולנו מכירים את חלילית. אף פעם לא קנינו כלי בחלילית, גם שלא הייתי עובד בחלילית, לא קנינו כלי בחלילית והתאכזבנו מהשירות, נכון? מי עונה לכם בטלפון ומסביר לכם איך לעלות סטים, איך למחוק סטים, איך מה לעשות עם הכלי? אין דברים כאלה. האחריות שנה. בטח שלא אם תשפחו על זה וודקה באמצע החפלה, לא יהיה אחריות. זה ברור לגמרי. אחריות לכל דבר, בעצם באתי הביתה, לא נדלק, או אחרי שבוע פתאום לא עובד, תמיד יש אחריות, אין מה לדאוג בנושא הזה. וגם אל תשכחו חברים, הקלידנים הגדולים שאנחנו דיברנו עליהם, עמי כהן, דוד ביטן, חברים שלי, אנחנו נדאג לחבילות, נדאג לשדרג את הכלי מיום ליום.
אנחנו כרגע רק התחלנו. זה שעשיתי אותו, הגעתי לרמה הזאת. עכשיו אני בונה על זה. כל הזמן יהיה לכם משהו יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב, בפעם אחת ששילמתם. חפלה. טוב. עכשיו החפלה. התייבש לי הפה. שתי מים מפה. סנטר. אין לי פדל סוסטן. ננסה להראות לך את הפסנטר ככה. אני בעצמי כרגע לא משתמש במזרחית הרבה בפסנטר, אז אני לא מגיע עם פדל סוסטן. אני אראה לך את זה. אתה ונגעת בכלי. שים לב, אני יודע מה צריך לעשות שמגיעים. שומעים קודם את הנמוכים. מקווה שכמו שנגעת, אני מכיר את הבעיה הזאת שאנחנו לא יכולים לגוע בכלי, בגלל זה עשינו את זה, אולי נעשה את זה אפילו עם עוד שאלות חדשות, אולי עוד פעם, אני בכיף עושה את זה, אין לי שום בעיה, חפלה בשביל החבר, אני לא אשכח בחיים. אני אראה לך בחפלה שתי דברים, מה אנחנו משתמשים בחפלה? מלפוף ובלדי, נכון? אז נתחיל עם מלפוף. ואפשר לעשות עם זה חפלה, אז אתה תחליט, אני לא אחליט בשבילך. אם באמצע החפלה באה ובאו רקדניות ואתה רוצה להרקיד אותם, קצת ארוך, אבל אני חייב לא לגמור, ואני חייב להראות את זה. תרשו לי עוד קצת, אני חייב להראות את זה, מרוב שאני לא יכול לא להראות, כי זה משהו מאוד חשוב. חלק ממכם שואלים עכשיו, האם יש בכלי לגאטו? כי במחיר כזה בחיים לא קיבלנו לגאטו. יש פתרון ללגאטו. אין לגאטו, יש פתרון ללגאטו. תראה לנו את המסך של הכלי שאנחנו נראה כרגע, אנחנו על ליד אחד. שימו לב על הידיים שלי בכלי, בעצם אני כרגע פוליפוני, אבל מכל סאונד כזה יש גם מונופוני, אין בכלי לגאטו, אבל כל סאונד נמצא גם בלגאטו, שימו לב, זה הסאונד. אותו סאונד בפולי. כל ליד, לא אחד ולא שתיים. זה הפולי. זהו. מי שרצה, שאל, יש עוד שאלות? כל השאר נענה, אוקיי. אני אוהב אתכם. חג שמח, מזכירים לי פה חג שמח, אני לפעמים שוכח, לשמור על עצמכם, לא לצאת מהבית, להזמין, וחיילית, ישר שולח. אפשר להזמין באתר, ואת ההגרלה, אחרי שנסגור את השידור, נעלה פוסט, ונדע מי זכה בכלי. כל שאלה, אני עדיין פה, אתה רוצה שאני אוסיף משהו? זהו, היה טוב? ביי, אוהב אתכם.